יומא דף ו' נתחיל 8 שורות מתחילת העמוד, מפרישין כהן גדול וכו'. למדנו במשנה ש7 ימים לפני יום הכיפורים מפרישין כהן גדול מביתו ללשכת פרדרין. שואלת הגמרא שאלה כעת, למה מפרישין? שואלת הגמרא, למה מפרישין את הכהן גדול? מיד הגמרא שואלת שאלה על השאלה. מה זה למה מפרישין? למה מפרישין? כדקאמרינן, כמו שכבר ביארנו לעיל, היא לרבי יוחנן כדאית לה, היא לריש לקיש כדאית לה. הכוונה בזה שלמדנו לעיל, רבי יוחנן וריש לקיש נחלקו מהיכן לומדים את חובת הפרישה. לדעת רבי יוחנן מהמילואים, לדעת ריש לקיש מהר סיני. אז מה השאלה הזאת, למה מפרישים? אומרת הגמרא, הכי כאמר, מביתו למה פירש? כלומר, למה צריך להפריש אותו מביתו? למה צריך להביא אותו במצב כזה שהוא יהיה בפרדרין בלי אשתו, ביתו הכוונה באשתו? למה אי אפשר להביא שם את אשתו לפרדרין? אומרת הגמרא, תניא, רבי יהודה בן בתרא אומר, הטעם הוא שמא תימצא אשתו ספק נידה ויבוא עליה. השאלה כאן ככה, כלומר, שמא חס שלום הוא יהיה עם אשתו, ולאחר מכן היא תימצא נידה, ואז יקרא שהוא היה עם נידה והוא נקרא טמא בטומאת נידה, שטומאת בועל נידה דינו שהוא 7 ימים טמא, ולכן הוא לא יכול לעשות את עבודת בית המקדש ביום הכיפורים, וזאת הסיבה שמפרישין אותו מאשתו כדי שלא יהיו שם ביחד. רש"י הקדוש כותב שלמרות שאנחנו מדברים פה בעזרה, והרי בעזרה ודאי שאסור לשבת וכל שכן שאסור להיות שם, אז איך מותר שם להיות שם ולחיות חיי אישות? אז רש"י כותב שכיוון שלשכת פרדרין לא הייתה קדושה, כיוון שמסתם היא לא הייתה פתוחה לקודש, היא לא הייתה קדושה, לכן זה היה מותר, כך רש"י כותב. תוספות חולק על כך, ותוספות אומר שמסתם היו יכולים לעשות לו איזה לשכה במחילות של העזרה. בכל אופן השאלה היא למה הפרישו אותו מביתו? מתייחסת הגמרא, תניא, רבי יהודה בן בתרא אומר, שמא תימצא אשתו ספק נידה ויבוא עליה. ומשום שחוששים שמא יבוא על אישה שהיא ספק נידה, וידוע שאדם שהוא היה עם אישה שהיא נידה, או אפילו ספק נידה, הרי הוא טמא משום שכתוב ותהי נידתה עליו, כמו שכתוב בפרשת מצורע, בפרשה האחרונה. לכן החשש הוא שמא בעצם הוא יהיה בעצם טמא והוא לא יכול לעבוד עבודת בבית המקדש. אומרת הגמרא מיד שאלה, אתו ברשעי עסקינן? כלומר, אם מדברים פה באדם שהוא רשע, כלומר שהוא יודע שאשתו היא ספק נידה והוא בא עליה, מדובר פה בכהן גדול רשע, איך יכול להיות? אלא אומרת הגמרא, שמא יבוא על אשתו ותימצא ספק נידה. כלומר, הוא לא יבוא עליה חס שלום כשהיא ספק נידה, אלא יבוא עליה כשהוא יודע כשהיא טהורה, ואחר כך יימצא שהיא ספק נידה, וזה החשש הוא שמא הוא יקרא טמא בטומאת נידה או לא, ולכן אנחנו אומרים שהוא צריך לפרוש מאשתו. אומרת הגמרא הקדושה, אמרו הרבנן כמי דרב חיסדא. כלומר, אמרו את התירוץ הזה לפני רב חיסדא. כמן, כרבי עקיבא, דאמר נידה וטמא את בועלה. נסביר ככה. הכוונה בזה ככה. יש מחלוקת במסכת נידה בין רבי עקיבא לבין חכמים, האם אדם שהיה עם אישה, ולאחר מכן התברר שהיא הייתה נידה, רק לא ידוע ב100% האם היא הייתה נידה גם בזמן שהם היו ביחד או רק לאחר מכן, אז הדין הוא שנחלקו בדבר הזה רבי עקיבא וחכמים. לפי רבי עקיבא, כמו שאת הטהרות אנחנו מטמאים מעת לעת. מה הכוונה מטמאים מעת לעת? הכוונה שכל הטהרות שהתעסקה בהן ב24 שעות האחרונות אנחנו אומרים שזה טמא מחמת הספק, אולי בזמן שהתעסקה עם הטהרות כנראה כבר הייתה נידה. אותו דבר גם כן את בועלה אם היא טמאה מעת לעת, למרות שאנחנו לא בטוחים שכשהם היו ביחד היא הייתה כבר נידה. זה הכוונה. אמרת הגמרא, באו רבנן ואומרים שהחשש שלנו פה זה דווקא לדעת רבי עקיבא. דווקא רבי עקיבא דאמר נידה מטמאה את בועלה, תהי רבנן, האמרי אין נידה מטמאה את בועלה. הכוונה בזה, לא שנידה לא מטמאה את בועלה לגמרי, התורה אומרת שכן. הכוונה בזה, שנידה לא מטמאה את בועלה מספק, ואם ככה לכאורה המשנה שלנו שנויה כדעת רבי עקיבא. אומרת הגמרא, אמר לו רב חיסדא. רב חיסדא אומר, אפילו תימה רבנן. כלומר, המשנה שלנו יכולה להסתדר גם עם שיטת החכמים. עד כאן לא פליגי רבנן עלי לרבי עקיבא, אלא אחר. אבל באחד אחר מאוד עולה. הכוונה בזה כך. כדי להבין את זה צריך להסביר מה שכתוב במסכת נידה. שם כתוב מתי אישה, גם היא וגם בעלת טמאים, שאם נמצא דם לאחר התשמיש, או תיום, מה הכוונה? או תיום, הכוונה באותו שנייה, הגמרא הביאה שם משל על העניין הזה, אז הדין הוא שגם הוא וגם היא טמאים בוודאי, וגם כן חייבים קורבן. אם נמצא על שלו, מה הכוונה על שלו? כתוב במסכת נידה שדרך בנות ישראל משמשים בשני עדים, אחד לו ואחד לה, והכוונה שנמצא על העד בדיקה שלו, אז בוודאות שזה היה גם כן בזמן שהם היו ביחד, ולכן הוא נקרא בועל נידה, אז גם כן טמאים וחייבים קורבן. אבל אם נמצא על שלה לאחר זמן, אז הדין הוא כך,
שזה בעצם טמא מספק, והיא לא מטמאה את בועלה. בזה נחלקו שם רבי עקיבא וחכמים. מסביר לנו רב חיסדא, מתי נחלקו רבי עקיבא וחכמים? בשלב אחד. יש לו שלב אחד שהוא נקרא אחר זמן, ויש אחר. אחר, הכוונה שהוא לאחר שתרד מן המיטה ותדיח את פניה, הכוונה פניה של מטה, ותבדוק, שזה זמן מסוים של כמה שניות, ואחר הזה נחלקו רבי עקיבא וחכמים. אבל יש לנו זמן, שלב, שבין שתיקח את העד מתחת הכרית ותבדוק את עצמה, זה שלב קצת פחות, בשלב הזה גם חכמים מודים שעדיין גם בעלה טמא. אז אם ככה יש לנו פה שני שלבים. יש לנו שלב אחד שהוא נקרא כדי שתיקח עד מתחת הכר ותבדוק את עצמה, שבזמן הזה גם חכמים וגם רבי עקיבא מודים שבעל שלה, שבועלה טמא, ויש את השלב של אחר, הכוונה אחר שתרד מן המיטה ותדיח את פניה של מטה, שפה נחלקו רבי עקיבא וחכמים. וזה מה שמסביר לנו רב חיסדא. אומר לנו רב חיסדא, גם חכמים מודים שהיא טמאה אם נמצא אחר זמן, הכוונה אחר הראשון. עד כאן לא פליגי רבנן על ידי רבי עקיבא, אלא באחר. אבל אחר מודו לה. כלומר, מתוך פרק זמן אחד לפני שתרד מן המיטה ותדיח את פניה, גם בזה חכמים מודים שאכן גם בעלה טמא. אמר רבי זירא, שמע מינה, כלומר אני לומד מדברי רבי יהודה בן בתרא, שרבי יהודה בן בתרא אמר שמפרישים את הכהן גדול מביתו שלא תימצא אשתו ספק נידה, ויקרא כמו שהזכרנו מקודם שהוא יקרא כבועל נידה. לכן אני לומד מתוך הדברים האלו שבועל נידה אינו כנידה וטובל ביום. מה הכוונה בדברים האלו? נסביר. הכוונה כך, כל חייבי טבילות, הכוונה כל אדם שהוא חייב בטבילה, הטבילה שלו היא ביום. נידה ויולדת, טבילתן בלילה. ופה הכוונה כך, אם יהיה, לפני שהכהן גדול יצא מביתו, הוא יהיה עם אשתו, ואז היא תימצא נידה לאחר מכן, בכל אופן יכול להיות שהוא יעבוד בבית המקדש. למה? כי אם זה יהיה למשל דוגמה שעה אחת אחרי השקיעה, יש לו את היום הראשון, היום השני וכן עד הלך, ביום השביעי שזה ערב יום הכיפורים הוא יטבול. אם הוא נגיד שהוא בדיוק כמו אשתו, שאשתו שהיא ראתה דם נידה ביום הראשון שהוא הייתה ממילא, היא טמאה 7 ימים, ורק בליל השמיני היא טובלת. מתי הוא אמור לטבול? הוא אמור לטבול בליל יום הכיפורים. ואם הוא טובל בליל יום הכיפורים, יוצא שביום הכיפורים הוא נקרא טבול יום, וטבול יום פסול לעבודה בבית המקדש. זה מה שרוצה להוכיח כעת רבי זירא. אמר רבי זירא, שמע מינה בועל נידה אינו כנידה וטובל ביום. והיא אמרת בועל נידה כנידה, אם תרצה להגיד לנו שבועל נידה הוא בדיוק כמו נידה, כלומר שהטבילה שלו כמו בלילה גם כן, מה תביל, מתי הוא יצטרך לטבול? בליליה, למחר, הכוונה ביום הכיפורים, איך יעביד עבודה, כלומר איך הוא יעשה את העבודה. אם היה מקרה שדקה לפני שהוא יצא מהבית, כלומר שזה בלילה של 7 ימים לפני, למחר איך יעביד עבודה? ובערב שמש, אלא לאו שמע מינה, בועל נידה אינו כנידה. כלומר כך, רבי זירא מבין שה7 ימים שמפרישים אותו זה לא 7 ימים מלאים, זה 7 ימים, והכוונה בזה, ביום הראשון הוא יכול להיות כמה דקות אחרי השקיעה עדיין בבית, ובזמן הזה יכול להיות שהוא יימצא ביחד או יהיה עם אשתו, ואז אשתו תקרא כנידה, ואז הוא יקרא כדין של בועל נידה. מתי הוא מתאר את עצמו? 7 ימים, ביום השביעי שזה יקרא ערב יום הכיפורים, הוא טובל בבוקר, ועד כניסת יום הכיפורים כבר הוא יצא מדין של חשש טבול יום, והוא בעצם טהור. אבל אם תגיד שבועל נידה דינו כנידה בדיוק, יוצא מפה שהוא יצטרך לטבול מתי, כמו אשתו, בדיוק בליל יום הכיפורים, ואז יוצא מפה שביום הכיפורים הוא יקרא טבול יום. זה מה שרבי זירא מוכיח. אמרת הגמרא, אף מן ההרדה, אמר, אפילו תימא בועל נידה כנידה, כלומר, הוא כמו נידה כפשוטו, והוא צריך גם כן לטבול בלילה כמו אשתו. אבל הם מפרישים עליה שעה אחת סמוך לשקיעה. הכוונה בזה כך, משום שלא יהיה לנו את החשש הזה, לכן מפרישים אותם סמוך שעה אחת לפני השקיעה. כלומר, קצת לפני השקיעה, שזה של 7 ימים, כלומר זה 7 ימים ועוד שעה אחת, הוא כבר צריך לצאת מהבית שלו, שלא יהיה מצב שהוא יהיה עם אשתו בלילה של 7 ימים, כלומר לפני 7 ימים, ואז יקרא שלצורך העניין ביום השביעי הוא יצטרך לטבול ביום הכיפורים, לכן שעה אחת לפני כך מפרישים אותו. שום כך. מי טבעי. הגמרא כעת מקשה קושייה על רב שימי, שרב שימי סובר שבועל נידה דינו כנידה, כמו שנראה מכמה ברייתות. ברייתא ראשונה, כתוב כך, כל חייבי טבילות טבילתן ביום, נידה ויולדת טבילתן בלילה. מה אנחנו רואים מפה? שדווקא נידה אין, בועל נידה לא. כתוב בברייתא שכל החייבי טבילות הטבילה שלהם ביום. אבל מה עם נידה? נידה היא רק טבילה שלה בלילה. מה הדין של בועל נידה? בועל נידה, לכאורה, הדין שלו זה לא כמו נידה כפשוטו, והוא טובל ביום. קושייה על רב שימי, אומרת הגמרא, אין קושייה מפה, לא.
נידה וכל דעתם מריבוי. הכוונה נידה, וכל מה שבא ממנה, מי נלמד ממנה, הכוונה ותהי נידתה עליו, הכוונה הבועל נידה הוא בדיוק כמוה, שהוא גם כן טובל בלילה, זה קושייה הרב שימי. הגמרא מקשה עוד קושייה. מי טבעי? בעל קרי, אדם שהוא טמא בטומאת קרי, כמגע שרץ. הכוונה שהוא באותו דרגה כמו שאדם נגע בשרץ. בועל נידה, אדם שהוא נגע בנידה, שהוא בעל נידה, כתמי נידה, כתמי מת. מה הכוונה? אומרת הגמרא, מה אתה משווה ביניהם? מה אליו לטבילה? כלומר, שכמו שהתמא מת טובל ביום, כך בועל נידה טובל ביום, ויהיה קושייה על רב שימי? אומרת הגמרא לא. לטומאתן, הכוונה בזה, שמספר הימים שטמא מת טמא, במספר הימים שבועל נידה טמא, שתיהם זה 7 ימים. שואלת הגמרא השאלה, טומאתן, הברייתא לא צריך לומר לנו. טומאתן בעדיא כתיב בה, הוא כתוב מפורש בברייתא, אומרת הגמרא, אי טומאה 7 כתיב בה, ואי טומאה 7 כתיב בה. הכוונה בזה, בשתיהם כתוב בתורה מפורש את המספר של הימים של הטומאה. כלומר, אי אפשר לבוא ולטעות שהכוונה לטומאתן, מה הכוונה לטומאתן? דהיינו למספר הימים, ודאי וודאי. אלא מה הכוונה? חייבים להגיד לטבילתן. אנחנו עוברים לדף ו' עמוד ב', אומרת הגמרא הקדושה, אלא לאו לטבילתן. ומה אנחנו רואים פה? שהטבילה של הטמא מת והטבילה של הבועל נידה זה באותו זמן שתיהם זה ביום. ואם ככה, יש פה סתירה לדברי רב שימי, שרב שימי אמר שהטבילה שלו הוא בלילה, וכאן בברייתא אנחנו רואים שבועל נידה הוא כמו טמא מת, שהטבילה שלו זה ביום. אומרת הגמרא לא, אל תדקדק ככה. לעולם אומר לך לטומאתן. ולמה צריך לומר זאת? סיפא הסתריך עליה. כלומר, הסיפא של המשנה הזאת שהזכרנו כעת, היא צריכה לבוא ולהשמיע לנו דין אחר. מהו השמע? פה נסביר. אלא אומרת הגמרא שחמור ממנו בועל נידה שמטמא משכב ומושב בטומאה קלה, לטמא אוכלים ומשכין. נסביר. הכוונה בזה כך. אדם שהוא טמא בטומאת בועל נידה הוא קצת שונה מן הנידה. נידה שהיא שוכבת על משכב, על כל מיטה שהוא, אז המיטה הזאת נקראת טמא בטומאת משכב, וזה טמא בטומאת אב טומאה. בועל נידה הוא קצת שונה. מה הוא שונה? בועל נידה אכן הוא מטמא משכב ומושב כמו טמא נידה, אבל הוא שונה שהוא רק מטמא בטומאה קלה. מה הכוונה טומאה קלה? כלומר, טומאה קלה לטמא אוכלים ומשכין. ובזה הוא שונה מטמא מת. טמא מת ששוכב על משכב, שוכב על מזרון, אז למשל דוגמה, רק המזרון הראשון יהיה טמא. שאר המזרונים לא יהיו טמאים. למה? כיוון שהראשון, המזרון הראשון טמא מחמת טומאת ראשון, כלומר אב שהוא טמא מת נגע במזרון, המזרנים הבאים לא טמאים. אבל בבועל נידה או בנידה, למשל דוגמה, כל המזרנים, אפילו 10 מזרונים אחד על השני טמאים. וזה הכוונה פה. כלומר, בא להגיד לנו שחמור ממנו בועל נידה, כלומר, בועל נידה הוא חמור מטמא מת, שמטמא משכב ומושב בשונה מהטמא מת. שטמא מת לא מטמא משכב ומושב, מטמא רק במגע, כלומר רק הראשון. אבל בועל נידה מטמא במשכב ומושב את כל המזרנים, ולכן כתוב פה איזה, אז באמת, הברייתא בא לומר לנו ככה, המשנה הזאת באה להגיד לנו ככה, שטמא מת ובועל נידה לעניין זמן הטבילה שלהם, זה שונה. כלומר, לעניין טבילה שלהם זה אכן שונה. לעניין טומאה שלהם זה שווה. מה הכוונה שווה? כלומר, שתיהם 7 ימים. למה צריך להגיד את זה? הרי כתוב בתורה. התשובה היא לגבי המשך הדברים. להגיד לנו שבמה בועל נידה חמור מהטמא מת, שהוא, כמו שהזכרנו, בועל נידה עושה משכב ומושב, כמובן לטומאה קלה, והטמא מת לא עושה משכב ומושב. תשמע הגמרא מביאה כעת עוד ברייתא. דתני רבי חייא, עזב ועזבה והמצורע והמצורעת, ובועל נידה וטמא מת, טבילתן ביום. כתוב פה מפורש שהטבילה שלהם ביום. נידה ולילדת, טבילתן בלילה. אומרת הגמרא, אכן טיובתא, אכן דברי רב שימי מנהרדא נדחו, כי אכן בועל נידה, הטבילה שלו היא ביום, לקום הנידה. אומרת הגמרא הקדושה כעת, חוזרים חזרה לעניין של ההפרשה של הכהן גדול, שמפרישים אותו מביתו. שואלת הגמרא כך, ואז שאתה מפרישו מטומאת ביתו, הפרישהו מטומאת המת. מה הכוונה? אמרנו שצריך להפריש אותו, שלא יהיה חס ושלום מצב שהוא יקרא בועל נידה, לכן צריך להפריש אותו מאשתו. שואלת הגמרא השאלה, למה מותר לאנשים אחרים להיות עם הכהן גדול? הרי יש חשש שמא ימות לו שם מת פתאום, כלומר בן אדם ייכנס וימות לו שם, ואז אותו כהן יהפוך להיות טמא מת. למה ולזה אתה לא חושש? אומרת הגמרא, אמר רב תחליפא, אמר אבוה דרב הונא משמי דרבא, זאת אומרת, טומאת המת הותרה היא בציבור. כלומר, הכוונה ככה. כלומר, כיוון שהכהן גדול, העבודות שלו זה נקראות לעבודות הציבור, אז לכן גם אם יקרה מצב שהוא טמא בטומאת מת, אין לנו חשש. למה? כי טומאת המת הותרה בציבור, זה מותר בציבור, אז אין לנו חשש. גם מקרה שהוא טמא, זה מותר. אין צורך בחשש הזה. אמר רב הונא אמר, לא, אל תלמד שטומאת המת מותרת.
רבינה אמר, אפילו תימה, תרומת המת דחויה היא בציבור. נגיד שתרומת המת זה דבר שהוא דחוי. מה ההבדל אם אנחנו אומרים תרומת המת מותרת בציבור, או שאנחנו אומרים תרומת המת דחויה בציבור? הכוונה כך. אם אני אומר מותר, כמו שאנחנו נראה בהמשך גם כן, שנחלקו בזה עוד אמוראים, מותר, הכוונה שאני לא צריך לחזר אחרי כהן טהור. יש לי פה כהן טמא, לא צריך עכשיו לחפש. זה נקרא מותר. אם אני אומר תרומה דחויה, הכוונה בקושי התרנו לך. לך תחפש כהן טהור. לא מצאת, אז אנחנו מתירים לך כהן טמא. זה ההבדל בין דחוי למותר. ורבינה אומר, אתה לא צריך לדקדק לך, מדוח דברי המשנה שלנו, שאנחנו לא מפרישים אותו מתרומת המת. אפילו תרומת המת דחויה היא בציבור. ואם תשאל אותי שאלה, למה לא מפרישים אותו מאנשים שמא ימות לו בן אדם? לא חוששים בדבר הזה. תרומת המת לא שכיחה, כלומר לא חוששים שמא ימות לו שם בן אדם. תרומת ביתו שכיחה, כלומר זה מצוי, אצל אישה מצוי דמים, לכן צריך להפריש אותו מאשתו, שלא ימצא שהאדם הזה בסופו של דבר יקרא בוהל נידה. כעת הגמרא תביא לנו סוגיה של דין של תרומת המת, האם זה דחוי בציבור או הותר בציבור. איתמה, תרומת המת, רב נחמן אמר, הותרה היא בציבור, כלומר זה מותר בציבור, וכמו שאנחנו נראה כבר את המחלוקת ביניהם יותר בבירור. רב ששת אמר, דחויה היא בציבור, כלומר בקורבנות ציבור זה דחוי. אז בירה גמרא כעת את המחלוקת ביניהם. איך הדאיקה טמאים וטהורים באו בית אב, הכוונה בזה ככה. באותו משמרת, שאותו יום, יש לי גם כהנים טהורים, גם כהנים טמאים, אז מה הדין? כול עלמא לא פליגי לטהורין עבדי טמאים לא עבדי. למרות שאנחנו אומרים שהטומאה הותרה בציבור, אבל יש לך פה כהן טהור זמין, אתה לא צריך לחזר אחרי כהנים אחרים, תיקח את הכהנים הטהורים, אל תיתן לטמאים לעבוד. כי פליגי, מתי נחלקו רב נחמן ורב ששת? להדורי ולהטוי את טהורים מבית אב אחריני, כלומר, ללכת לבית אב אחר, ולבקש שם כהנים טהורים, במקום הכהנים הטמאים שיש לנו כעת. רב נחמן אמר, היתר הוא בציבור ולא מהדרינן. כלומר, אין לך באותו בית אב כהנים טהורים, אין בעיה, תשתמש בטמאים. זה רב נחמן. רב ששת אמר, לא. דחויה היא בציבור ומהדרינן. כלומר, כיוון שהטומאה דחויה בציבור, לך תחפש כהנים טהורים. תחפש כהנים טהורים ממשמרת אחרת, מבית אב אחר, ורק אז תעבוד עבודה, ואל תעבוד עבודה בטומאה. אלא אם כן אין לך בכלל כהנים טהורים, כולם טמאים, אז מותר לך לעשות עבודה. אבל אם לא, אתה צריך לחזר אחרי כהנים טהורים. אומרת מה איקא דאמרי, יש שאמרו שהמחלוקת שלהם היא אחרת. אפילו איכא דאיקא טהורים טמאים באו בית אב, פליג רב נחמן ואמר עבדנם טמאים. כלומר, רב נחמן אומר שבכל מקרה, אפילו אם יש לך כהנים טהורים טמאים באותו בית אב, לא, אתה יכול להשתמש בטמאים לכתחילה. למה? דכל טומאת מת בציבור, רחמנא השריא. כלומר, כל הדין של טומאת מת בציבור, התורה הקדושה התירה, ולכן אין צורך לחזר בכלל אחרי כהנים טמאים, טהורים. אמרתי טמאים. אין צורך בכלל לחזר אחרי כהנים טהורים, ואפשר לכתחילה לעשות עבודה בכהנים טמאים, כיוון שהטומאה הותרה בציבור. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועה ונחמה.